אנחנו פה זוכרים להיות אצל האבות הקדושים, אצל האמהות הקדושות. תמיד גאולה קשורה לאבות. זוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם. למה? זה בגלל שגאולה קשורה לאהבה גדולה של הקדוש ברוך הוא. אהבת עולם תביא להם וברית אבות לבנים תזכור. הקדוש ברוך הוא היה לו אהבה עצומה, אהבה עצומה, אהבה עצומה לאבות, ולאבות הייתה אהבה עצומה לקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים לגלות בתוכנו את הכוח האהבה הגדולה הזאת. לכן, אנחנו אומרים, למען ירבו ימיכם, ואהבת את השם אלוקיך. או כשאנחנו אומרים, אהבת עולם אהבתנו, לכן, שבור על הגויים על צווארנו, והולכנו מארץ קוממיות לארצנו. גאולה תלויה באהבה. באהבה, אהבה בינינו, אהבה אליו, אהבה את השם אלינו. לא חלילה חטא מרגלים שזה, בשנאת השם אותנו הוציאנו ממצרים, זה דיבור לא הגיוני, אבל ככה חשבו. כשאנחנו נבין שכמה השם אוהב אותנו, כשאנחנו נחזיר לו אהבה, הבנו את הגאולה. כשנחזיר אהבה אחד לשני, הבנו את הגאולה. יהי רצון שהשבוע הזה, החודש הזה, החיים שלנו, יתמלאו באהבת חינם, ומתוך כך גאולה שלמה, אמן ואמן.